לא. היום, 2 בינואר 1967, ריאיון עם מר דב זכודין על הנושא יהודי לטביה במלחמת העולם השנייה. המראיין דב לוין, השפה עברית, מהירות 4.75. מר זכודין, ברשותך, לפני שאנחנו נתחיל בשאלות, אולי תיתן לי איזה רקע של הדברים. מהתחלה לסוף, אולי אתה יכול בכמה מילים ככה לסכם. מתי הגעת לצבא? איפה היית? וזה בצורה כזאת שתקריא את זה. אחר כך אנחנו... אני יכול גם להקריא לך וגם לענות לך על השאלה. אבל לא, קודם, פשוט ננצל את זה, אתה מבין? מה שיש לך? אני מבין שאתה אתה יליד דווינסק, כן. בלטביה. והעיר הזאת נרבשה ב-26 ליוני 1941. כן. אתה אומר, עזבתם את רזקנה. מה הניע אותך לרוץ, לברוח? לא להישאר בידי הנאצים. אתה עצמך עשית את זה עם משפחה, עם חברים? לא, המשפחה שלי, אמי ושתי אחיות נשארו בבית. יצא ככה במהירות כזאת שלא הספקנו אפילו להגיע הביתה ולקחת אותם. אני יצאתי בדרך אחרת, זאת אומרת ממקום עבודה אחר, יצא אחי. שהוא כיום גר בדווינסק שבלטביה. אני באותו זמן עבדתי בבנק הלאומי, ומשם אספתי את הכסף של קובנה, דרך אגב שלי. והסעתי אותו לרזקנה, עם מכונית, עם שמירה. ומשם כבר הייתה דרך נתוקה חזרה לדווינסק. וככה... אבל למה משל אתה כן ברחת יהודי אחר לא? היה לך איזה רקע, אתה שמעת קודם על הגרמנים? כמובן, איזו שאלה. או בתור זה שאתה עבדת בבנק, אז חששת... אלמלא אפילו לא הייתי עובד בבנק, גם כן לא הייתי נשאר שם, אלא הייתי הולך ונלחם בשירות הצבא האדום נגד הגרמנים, כי הרבה שמענו וידענו על מה שקורה עם יהודי פולניה, שהמלחמה אצלהם התחילה ב-1939, בראשון לספטמבר. היו אצלכם פליטים? כן. היו אצלנו פליטי פולניה. אז הם סיפרו לכם. כן, והם סיפרו לנו. ובעיתונים כתבו. אתה היית איזה חבר ארגון יהודי? אני אז, עד 39, עד 40, הייתי חבר ביתר. וזה לא הפריע לך לברוח לברית המועצות? הם הרי... לא, שום דבר לא הפריע לי, ואני לא התחשבתי בשום דבר. אחד לשני זה לא שייך. אני לא לחמתי נגד הבולשוויקים או נגד המשטר הסובייטי. אני גרתי בממשלה עצמאית לטביה וזה היה לגלי. כל התנועות הציוניות היו לגליות אז וזה לא היה... כן, אבל בזמן הבולשוויקים הרי... סגרו אותנו, כן, ב-40. אבל בכל אופן, אתה לא פחדת לברוח להם? לא. שום דבר? לא, לא. לא פחדתי כי לא היה למה לפחד, כי אני לא לחמתי נגדם. אבל הם עשו את דבר הפתיק. בסדר, הם עשו את ה... ב-1940, כשהם באו אלינו וכבשו את לטביה, אז הם עשו את ה... בריגה שם ובדווינסק, אצלנו עשו הרבה אנשים, אבל לא את כולם. בדווינסק, אגב, הוציאו גם כיהודים ב-14 ביוני. כן, דוד שלי הוציאו. ומה היה גורלו? גורלו שהוא חזר. הוא עכשיו גר בדווינסק, והבן שלו גר כאן, איתי יחד, זה בן דוד שלי, והאישה וילדה קטנה, בת שנתיים, מתו. שמה. באיזה מקום הם היו? בקאנסק. קאנסק. קרסטיאסקי קראי. קרסטיאסקי קראי. הוא היה במחנות ריכוז 5 שנים. מה היה הפשע שלו? הפשע שלו מה היה? תגיד אתה מה היה הפשע שלו. ציוני? לא. קרמר? לא. הפשע שלו, לקחו אותו כ... מהשכבה הבינונית. הקרמר, לא? ליטנקרמר, היו לו אוטובוסים. אוטובוסים. כן, וזה היה, הלך על שמו. אז שלחו אותו. אז אותו למחנה ריכוז, את האישה והילדים למקום מושב בלי אישור יציאה. כמה
כמה יהודים הוציאו מידווינסקי? יש לך איזה מושג? כן. הוציאו איזו 5,000-4,000 איש, נפשות. יהודים רק. יהודים. כן, היו גם גויים ביניהם. גם גויים היו, אבל איזה 4,000 יהודים. יהודים. כן. זה הרבה מאוד. אולי 3,000-4,000, ביחד היה שלון מלא, שני שלון. הרבה מאוד הוציאו, כן. החלק הכי גדול מהם מתו. סך הכל בלטביה היו 90,000 יהודים. בדווינסק היו 16,000-17,000 יהודים. כן. אז מהם הוציאו 3,000 או 3,500 נפש, וכמה אלפים ברחו, ואת היתר הרגו. כמה אלפים, אתה חושב, הספיק לברוח? אתה ראית אותם אחר כך ב... כן, אני, מהגברים, מי שהיו בצבא, אז כולם נשלחו לצבא, לחטיבה הלטית. ואני הייתי בגדוד הרזרבי של הצבא הלטי בזולים. זה בסנוי פה. זה בסנוי פה, כן. אז כולם עברו דרכנו. אם ככה, יש להניח שמלטביה ברחו הרבה יותר יהודים מאשר מליטא. כמובן. כי אנחנו כבר ביום הראשון, בהתחלת המלחמה, ב-23 ביוני, ב-23 כבר הגיעו אלינו פליטים מליטא, מקובנה או מזה. משם, מהגבול הגרמני לא הספיקו לבוא, אבל מהצד השני, אז כבר הגיעו אלינו. הייתה גם חטיבה ליטאית. כן, כן, ב-16. כן, היא עמדה בלחנה. בלחנה. כן, אז אני חקרתי את זה גם כמספיק. כבר יכול להיות ספז על זה. עכשיו, אז אתה עזבת את רזק מאחר כך, היית באברנה. אברנה, כן. זה הגבול. נפגשת עם חברי הנהלת הבנק שנמלטו מריגה. כן. והסעת אותם לפסקוב. לפסקוב, כן. איך עברת את הגבול? את הגבול עברנו, באברנה לא נתנו לנו לעבור. אז חזרנו חזרה לוילקי, לאברנה, מאברנה לוילקי, מוילקי לוולמירה, ומוולמירה יצאנו על הכביש המוביל ריגה פסקוב, והגענו לפסקוב. שם כבר לא היה לגבול אנשים, שומרי גבול. בפסקוב? כן. לא היו כבר. באברנה עוד היו. בפסקוב כבר לא היו. לא היו. עכשיו, בנובגורוד. כן. נובגורוד היה כבר אבקואציוני פונקט. כן. זה היה רק בשביל אנשי לטביה? לא, לא. כבר אנשי נובגורוד, היו כבר פליטים מנובגורוד. נובגורוד בערה כבר. ונסעתי מזרחה. למה נסעתי מזרחה? כי הרכבת מביאה אותנו מזרחה. לכן לא היה שום חתרה. אני באתי להתגייש שם בנובגורוד, אז לא קיבלו אותי. מה אמרו לך? יז'ייצי דלשה, אתם כדנה דבוית וזמי אובס. כן, זה הנוסח הזה אני שמעתי. כן. אחר כך הגעת לדרך התחנה שכניה, שכוניה. סטנציה שכוניה. זה קירובסקי אובלסט. ושם הוריד אותנו מהזה וחילקו לקולחוזים. במקרה אני הייתי ב-MTS עבדתי שם. MTS? כי היית קודם... מכונאי. מכונאי. כן. אז נפלו על המציאה. כן, נפלו על המציאה, נכון. לקחתי איתי עוד שגץ אחד מריגה, סוקולוב, ואחד ליטאי דרך אגב שלכם. ולאדס. כי הוא לא ידע חצי מילה רוסית. אגב, למה ולאדס כזה ברח? הוא היה פרצדאצל של סבייטה. כן. אחרת הוא לא היה ברח. כן, אחר כך, אתה אומר כאן שזכית לקבל במקום הזה קבלת פנים ידידותית. כן. ביקש והכל. וקיבלת תשבחות במפלגה בשביל העבודה. כן, בשביל העבודה, ב-MTS כאן. לא היה להם שום דבר, לא חשמל. אתה היית היהודי הראשון שבאת לשם? כן. לא ידעו מה זה יהודי בכלל. עכשיו, הידיעות על השמדת יהודים הדריכו את מנוחתך, אתה אמרת. איך ידעת את זה? מהעיתונות הלא כתבו. כתבו, העיתונים הסובייטים כתבו מהיום הראשון שהתחילה שפרצה המלחמה, הם הלא כתבו מה שהם עושים. וחוץ מזה ידעתי מקודם. זה הניע אותך להתגייס לצבא. כן. הלכתי לצבא, התגייסתי בהתנדבות. זאת אומרת, בסוף אוגוסט החלטת להתגייס. כן. פגשתי שם נציג של הקומסומול הלטי. איפה זה? בקירוב? לא, זה היה בשרנגי, ברעיון צנטר. אז הוא אמר לי שבקירוב נמצא את הממשלה שלנו, הלטית. אז נסעתי לשם, ומשם קיבלתי הכוונה לחטיבה הלטית. אז
החטיבה האתלטית, אתה אומר, היא יצאה בשלישי לדצמבר 41 לחזית מוסקבה. אבל אתה עוד היית לפני זה, אתה באת הרי באוגוסט. כן, אני באתי לפני זה. אתה רק מסביר כאן. אז אותי שלחו לגדוד הרזרבי, כי לא הייתי מאומן. עוד לא שירתתי בצבא. אתה לא היית בצבא לפני. לא. ואני צריך הייתי ללכת בספטמבר, והמלחמה פרצה ביוני. אז אתה נשארת ב... איך קוראים לזה? חוזייסטיני זוות. כן, הכניס אותי לחוזייסטיני זוות בתור נהג. אצל מפקד הגדוד. אלכסניס, מי זה אלכסניס זה? זה מפקד, קצין סדיר בצבא האדום היה. או, זהו, אבל יש לו שם לטבי. אלכסניס. כן, אז הוא היה... הוא היה לטי. בזמן אולמניס, הוא גם... לא, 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 הוא נשאר מהרבולוציה, מהמהפכה, מזמן המהפכה. היו אצלנו כמה קצינים מהצבא הלטי גם, הלטבי. כן. שבזמן אולמניס, כן, היה אצלנו מיור אחד... ארטילריסט, תותחן, מדריך מצוין. בדרגה גבוהה? מיור. מיור, אבל פולקובניקים לא היו. לא, לא, מלטביה לא. זה רק לטביים... אלה שנולדו או נשארו אחרי המהפכה. המהפכה של הגדוד הלטישי בזמן המהפכה. כן, כן, בזמן המהפכה, אלה ששמרו על לנין. כן, הם אז נחשבו לחיילים הטובים ביותר. הטובים ביותר, הנאמנים ביותר למהפכה. מקום החנייה של הגדוד היה בכפר זולינו. זולינו, כן, גורקוסקי אובלסטי. זה 55 קילומטר מגורקי, מערב לכיוון מוסקבה. אתם אמרתם בלחנה הייתה 25 קילומטר מאחורי גורקי. כן, אבל אז עוד לא הייתה שום דיוויזיה ליטאית, כי הדיוויזיה ליטאית רק התחילה בדצמבר 41 ינואר, ואתם הייתם כבר פה. אצלנו באוגוסט כבר התחילו לגייס. זהו, וזה אחד השאלות שאני שואל את עצמי, למה הדיוויזיה הלטבית התחילה כל כך מוקדם? יש לי תשובה? אני לא יודע את התשובה הזאת. לא, את ההסבר הזה צריך למצוא בחלונות הגבוהים שם, בהצקה. אני עכשיו מחפש בספרים, יש ספרות טובה רוסית. כן. אני מקבל את זה, אבל עוד לא מצאתי. עד שהתחילו להתארגן, אני יודע, קודם התחילו את הדיוויזיה הלטית, כי היו הרבה לטים היו כל הזמן שגרו, אחרי המהפכה. זאת אומרת, התקן לא הספיק כדי למלא את המכסות הדרושות בשביל יחידות לטביות, על כן היו מוסיפים עוד חיילים, בני אומות אחרות, רוסים, אוקראינים, טטרים, אוזבקים. הקצונה ברובה הייתה רוסית. כמו כן, שפת הפקודות הייתה רוסית. רוב הלטבים הבינו רוסית. גם אלה שבאו מקולנד? מעט מאוד באו מקולנד. מקולנד באו מעט מאוד. היו כמה שלא הבינו, אז הם למדו את השפה. קצינים לא היו, הם חיילים, אז למדו. כאן אתה אומר שאם היו כמה התפרצויות בקשר ליהודים, אז הם נענשו על ידי הריגול, על ידי הקונטר הזה בעת כאן. כן, הוקוס, מרש. כן. האם אתה זוכר איזה אפיזודה כזאת? כן. בבקשה. כן. אולי יש לך גפרו, אגב? כן, בבקשה. אני... שאולך יותר נוח, שמה. כן, כן, בסדר. לא, אתה שאיר יותר נוח. אני עושה את זה בחיות. אתה נשאר בבית לפחות. הייתה אפיזודה שגוי אחד, שגץ, לטי אחד, אמר שחכה עוד יבוא הגרמנים ישחטו אתכם כמו שהם שחטים את כולם. אז ישר הוא הלך. לא יודעים מה נשאר איתו, אוקל, סמרש לקח אותו. וזה כבר מספיק, זה כבר מספיק. היה אצלנו בגדוד מקרה כזה. אבל זה היה מקרה בודד. בדרך כלל היחס היה שווה בין כולם. כאן, אתה עוד לא סיפרת לי באיזה גדוד היית, אולי תספר לי באיזה גדוד. אחרי שהגעתי ליחידה הלטית, אז הייתי בספס נפול, בגדוד הרזרבי. והייתי בתור נהג אצל מפקד הגדוד. אחר כך מהגדוד הזה עשו את החטיבה 304, 308. טריסטו בסמאיה. או, זה מאוחר, זה ב-44. ב-44, כן. כלומר, עד 44... הייתי שם. או, אז אתה ראית את כל אלה... החבר'ה, כל היהודים, כן, רוב היהודים שעברו דרך הזפסנוי פה, דרך הגדוד הרזרבי, אז ראיתי אותם, כמובן.
איזה טיפוס יהודים הגיעו לדיוויזיה? יהודי לטביה. איזה, איזה? דווינסקאים, רגעים. צעירים, זקנים, אנשים שהיו קודם בצבא. היו כאלו שהיו בצבא, ולא, אלינו באו בדרך כלל היהודים שאו מהחזית, כי הם היו בחטיבה הלטית בדיוויזיה פירויה, 201, אחר כך היא נעשתה. גוורדיסקיה. סורוק, טרטיה גוורדיסקיה דיוויזיה. באוגוסט 42. 42, היא קיבלה את התואר גוורדיסקיה. ובחורים צעירים, חלק שירתו בצבא הלטי, חלק עוד לא שירתו. יש לך איזו מדנה, מה היה אחוז היהודים? אחוז היהודים היו אצלנו בערך 10% תמיד היו יהודים. 10%? כן. יהודים גם דיברו ביניהם יידיש? כן, אני אפילו דיברתי עברית עם דוקטור קראן. דוקטור קראן היה גם כן ב... כן, הוא היה דוקטור רופא אצלנו, אז איתו דיברתי רק עברית בשקט. החבר'ה כשהיו נפגשים ביניהם היו מדברים רק יידיש. ואני באותו הזמן שהייתי בגדוד הרזרבי, אז הייתי מקבל את העיתון דר אמס. אין לי קייט. אני לא זוכר. אין לי קייט. הייתי מקבל. באופן רשמי. כן, דרך התואר. והיית נותן לחבר'ה לקרוא, כמובן, איזו שאלה. אתה היית שם קבוע, אז ככה אצלך היה סבור לי פונקט כזה. כן. אם קרה משהו, משהו צריך היה, אז תמיד היו בהם אליי. כי אני הייתי הנהג היחידי בגדוד, גדוד רזרבה שהגיע לפעמים עד 10,000 איש. עד 10,000 איש היה מגיע. והייתה מכונית אחת, הנה זאת היא המכונית. אמקה. אז עליה עבדת כל הזמן. כן, הנה אני. זה האדיוטנט, זה רושקו זוקוב. ואחר כך הייתי גם קצין רכב. היו לנו עוד 6 כלי רכב. משאיות. כן, היו סוסים, אז שם, והסוסים היו אחרים. הנה הגרה שלי, הנה אני. רגע, אני אראה לך. הנה אני. זה אני. זה בנינו בשביל גראז' ובשביל המכוניות, והייתי קצין רכב. גם נוסע את המפקד וקצין רכב, על יתר המכוניות. מתי נפלו הכי הרבה יהודים באיזה קרבות? הכי הרבה יהודים נפלו על יד מוסקבה, בחטיבה 201. הרבה יהודים נפלו, זה על יד סטארה ירוסה. והרבה יהודים נפלו בקורלנד, אחרי שחרור. אלה הם שלושת הקרבות הגדולים בעצם שהדיוויזיה עברה. לא, הקרבות עברו יותר, אבל על יד סטארה ירוסה עמדו שנה וחצי. שנה וחצי, כן. על יד מוסקבה יצאו, אז היו, האחוז היה הרבה יותר גדול מאשר בזבסמלפוג. בדיוויזיה היו יותר, או 20% יהודים היו. שם הרבה נפלו ונפצעו על יד מוסקבה. נרפמינסק. נרפמינסק. כן. והקרבות על לטביה, שם היו גם כן הרבה חבר'ה נפלו. מה יש לך לספר על קירכנשטיין? עליו שמעתי כבר גם כן משהו, דבר דומה. אין מה לדבר, זה היה מנובל. אני שמעתי. מן המנובלים, הוא היה אנטישמי בדמו בנחשו. ופעם כשהוא הגיע לגדוד לביקור, בראשון במאי, 42 אני חושב זה היה, אז הוא נכנס לפלוגה מספר 4, צ'טיורת אירוטה. וצ'טיורת אירוטה אצלנו הייתה אולי 80% יהודים. מפקד הפלוגה היה יהודי, וסטרשנה היה יהודי, ורוטני פיסר היה יהודי. כן. וחיילים, ומפקדי כיתות, היו הרבה חבר'ה. אז לפי התקן צריך היה להצדיע לו רפורט. אז הוא ראה, מה זה הכל יהודי? מה, קסטר ז'יד פוקס? זרק את הדלת, דפק ויצא. החבר'ה באו אליי, סיפרו לי. אומרים, דוב, בריס. אתה מסיע אותו, הוא, כשהיה בא אלינו, אז הייתי מסיע עם המכונית, מכונית אחת הייתה. תכניס אותו לאיזה תלור, תערוב אותו. כן, אז אני סיפרתי את כל העסק הזה לקומיסר. הקומיסר היה אצלנו מיור מי, בן אדם מי. לטי, כן. הקומוניסטים הלטיים. כן, הוא היה מאוד מאוד אינטליגנטי ותרבותי, הגוי הזה, הבן אדם הזה. מאוד תרבותי. אני סיפרתי לו על העניין הזה, אז הוא אמר, כן, אנחנו יודעים, עזוב, אל תעשה רעש, עזוב. וככה זה נשתק העסק. הם ידעו שהוא
אבל הוא היה פצטרנאי פופקה. למשל פלצקי, סליטאי, היה איש יותר, איש הגון ממש. נכון, וזה היה כלב. קירכנשטיין היה כלב. זאת אותה. כן. אני הסעתי גם את לאציס, פרצדנט סוויית המיניסטרוב. הסעתי גם את קלנברזין. קלנברזין. כן, הסעתי, אבל מהם לא שמעתי דברים כאלה, ועליו... בצקה פרטיה היו עוד יהודים? אני חושב שבצקה פרטיה לא היה, אבל יצא אחד, בצקה קומסמולו היו. בצקה קומסמולו. איך קראו לו? בבקשה? איך קראו לו? היה יהודי בשם ברקוביץ' מריגה. היה גם, אני לא יודע היום, בלום. הבן של מנהל בית ספר אורט בדווינסק, רפי בלום. הוא היה אחרי המלחמה, העורך עיתון, פדום יויהו נתנה, סוויצקי מולדיוש. הוא בחור מוכשר, ואני חושב שעד היום הוא עוד נמצא בתפקיד אחראי, בצמרת המפלגה הלטית. אני עכשיו קראתי בספר סוויצקי ברבז, ברבז הסובייטסקי פריבלטיקו, שם מזכירים בין הפרטיזנים יהודי אחד שקוראים לו דניאל דימנשטיין. יכול להיות. בין הפרטיזנים אני לא יכול לדעת מי שהיו שם. אני רק יודע שאצלנו הפלוגה העשירית הייתה מיוחדת לפרטיזנים. ספץ רוטה, לא? לא, ספץ רוטה. דשת רוטה, זה היה ספץ רוטה, כן, היו מכינים שם בשביל פרטיזנים לזרוק אותם למלחמות גרילה. כן. כן, והיו גם ביניהם יהודים? לא שלחו יהודים. זהו, אני לא מצאתי באמת שמות של יהודים. לא. לעומת בליטה, אתה רואה שם את זימנס ואת זה ואת... יהודים? כן. אז יהודים אולי שהיו בליטה? לא, ששלחו אותם. אצלנו לא היו. כן. לא ידעתי. בגוורדיה, רבות של הגוורדיה היו יהודים? כן, והרבה. כן. יש פה בארץ מישהו מהם? קשה לי להגיד לך עכשיו. אני מוכרח לתפוס אחד מהם. למרות שהגברתי, רגע. פה אתה אומר דבר מעניין, שבראשון לינואר 42... כן, עברו את הגבול. כן, אז אספר בבקשה. כן. זה בדיוק לפני 60... לפני 24 שנים, 25 כן. שנה. בדיוק כן, הלילה. כן. בדיוק הלילה הגיעו אלינו. עברו קבוצה שלמה של אנשים, חצו את קווי החזית. ביניהם הייתה גם בחורה אחת יהודייה בשם פרידמן. כן. והיא קפה את הרגליים, לקחו אותה לבית חולים בירוסלבל. ושם שכב באותו הזמן בית חולים צבאי, בשביל הלטים זה היה. לזניק, לזניק, מכיר, חבר שלי. אחר כך הוא חזר מהבית חולים לגדוד שלנו, אז הוא סיפר עליה. אחר כך היא הגיעה לבד גם לגדוד, הייתה אצלנו. היו חיילות יהודיות? כן. הם גם היו בחזית או בשביל כן. בשירותים? בדרך כלל הבנות בצבא האדום היו לרוב בשירותים. אבל היו מקרים בודדים של בחזית, היו גם טייסות והיו, איך קוראים לזה, סנייפר? צלפות. צלפות, היו, כן. אבל בדרך כלל הם היו בשירותים. קשר, מטבח. מאין לקחו את כל המועמדים לדיוויזיה 308? המועמדים לדיוויזיה 308 על יסוד הגדוד הרזרבי בנו את הדיוויזיה והיו שולחים לסבת. כלומר, היו לכם יותר אנשים מאשר בשביל דיוויזיה אחת. הדיוויזיה 43, הגוורדית. כן, הגוורדית. כן, הרי כל הזמן היא איבדה אנשים ואתם שלחתם להם תוספות. כן. אבל בכל זאת, איך אחר כך היה... כוח אדם בשביל עוד דיוויזיה שלנו. הוסיפה לו, היו מוסיפים גם רוסים וכל מיני לאומיות. זה רק היה הלך בשם הדיוויזיה הלטית. השם היה, אבל היו שם חיילים רוסיים, בלרוסים, אוקראינים, טטרים, אוזבקים פעם הביאו אלינו. קרה גם שיהודים מליטה גם כשרתו אצלכם? לא.
מיליטה שהיו שולחים, אם הוא היה במקרה בא אלינו, אז שולחים אותו לדיוויזיה הליטאית. כמו שהוציאו את כל הליטים מהחטיבות או מהיחידות הרוסיות בצבא האדום ושלחו את כולם לדיוויזיה הליטית. החל מגנרלים וגמר בטוראים. מה אמרו לך היהודים האלה, איפה הם הרגישו יותר טוב? ביחידות הרוסיות או בדיוויזיה הלטבית? יהודים לא היו בצבא האדום הרבה מלטביה. איך הם הגיעו לשם? הם לא יכלו להגיע. שבזמן הראשון גייסו אותם. לא, אני הייתי בגיוס הראשון. אני צריך ללכת בגיוס הראשון. הם באו אלינו ב-1940, וכעבור 10 חודשים פרצה המלחמה. זה הקורפוס הטריטוריאלי 24. לצבא הלטבי ב-1940 קראו הקורפוס הטריטוריאלי הלטבי 24. לא, קורפוס, אחר כך כשיצרו, יסדו את הדיוויזיה חטיבה 308, אז עשו קורפוס. לא, לא, היה גם קורפוס ב-1940, שעוד ישבתם בלטביה. זה כבר עם הצבא האדום, זה אני לא יודע. זה הכניס את החיילים ששירתו בצבא הלטי, הכניס אותם לצבא האדום. ציניהם ומדריכיהם, וסילקו אחר כך את מי שצריכים, היו לסרק, סילקו אותם. סילקו משם. נו, כמובן, ועשו מחיילים פשוטים, עשו קומיסרים בדרגה של קפיטן, פלקובניק בצבא הלטי, קיבלו דרגות גבוהות, וזה היה תקופת מעבר. אז כשלקחו אותם במוסקבה? לא, זה כשהרוסים באו אלינו. אבל אחר כך. ברום אחד כבר כולם הצבא הלך והלך. דרך אגב, אתה שאלת על הרבות של גוארדיה. כן. הרוב שלהם לחמו על יד לנינגרד. נכון. על יד לנינגרד. והיו גם חבר'ה מגויסים, היו בבסיסי הדרכה. היו בבסיסי הדרכה, היו חבר'ה שהם יצאו אחר כך קצינים. כאלו, היום הם נמצאים בריגה. יש אחד נוס חיית אחד. הוא גמר בדרגת רב סרן. מיור, מנדלה סמושקוביץ', חבר שלי, הוא גמר את הצבא בדרגת סרן. היו שלושה אחים, נכון? לא, האחות שלו. האחות שלו, כן, פגשת לפני שבוע בכנס יהודי לטביה. אני גם הייתי שם. אני הייתי שם. אז הודעתי הרי גם. לפעמים בעולם, אני לא נכנסתי לעולם. הודעתי שאני מחפש כתובות. היו כמה חבר'ה שלנו, מהירינה אפילו, שהגיעו לדרגות גבוהות. מיורים היו אז כבר יהודים? כן. מתי? אז ב-41? לא. ב-41 הוא היה סגן משנה. לא, בין 41 ל-45, כלומר בזמן הדיוויזיה. ב-44 קפיטנים היו הילקי גלוון, היה... עכשיו בריגה. כן, זה שאני אומר לך. הילל גלוון? הילל גלוון, הוא גר עכשיו בריגה. הוא גמר בתור קפיטן, סרן, חיית, גר בריגה, גמר ברב סרן, סמושקביץ', גמר בסרן, מאוד, קווין, גמר רב סרן, את המלחמה, זאת אומרת. יש להם עוד חבר'ה, דרוי, סגן, לטיננט. כלומר, הם קיבלו את הדרגות תוך המלחמה. תוך המלחמה. והם גם השתתפו בקרבות. כן, כמובן. איך זה היה שיהודים פיקדו על לטים? זה לא... זה לא, שום דבר לא היה. אם הוא מפקד, אז הוא מפקד, ואם הוא תוראי, אז הוא תוראי, ולא היה שום הבדל בזה. האם בכלל יהודים העדיפו לשרת אצל קצינים יהודים יותר טוב, או זה לא היה... זה לא היה תלוי בהם, לאן ששולחים... אני מבין, אבל... היה יותר רצוי, כמובן. כי בדרך כלל צריך להגיד שהאחדות, שהייתה בזמן המלחמה, הן בין התושבים היהודיים והן במיוחד בצבא, זה היה נפלא, הלוואי והיה אצלנו היום. הייתה סולידריות. הסולידריות, כמובן. עזרו יהודים אחד השני. איזה שאלה? מה אתה עזרת למשל יהודים? עושים לשמוע לנו. אתה היית שם המלך כנראה. לא מלך, אבל מה שיכולת, בזה עזרתי. ישנם דברים שעליהם לא מדברים. לא מדברים. טוב, אז ספר לי מה כן אפשר לדבר. זה כשבאתם ללטביה, כן. עם הדיוויזיה 308, כן. פתאום נהיית חייל קרבי, ובאת ללטביה, ראית ושמעת שהלטבים הרגו את היהודים. כן. היו איזה פעולות נקמה?
בודדות. בודדות. גם מצידי ועוד חבר אחד מריגה היה עשתה שינה, רב סמל אחד, כשאמרו לנו ש... אמרו לנו, באו חיילים ואמרו ששם בבית אחד, בכפר, מי שבא לשתות, אז מכבדים במקום מים חלב, ולכל אחד היא מחלקת חוברת. היא אומרת שזאת החוברת האחרונה, מה שנשאר לה. חוברת, אני אקרא "By Guys Guts", "Der Schöder Lechio". ושם תיארו... זה מה שסיפרת לי קודם. כן. שם תיארו בזה את ה... כאילו היהודים היו אשמים שהקומוניסטים כבשו את לטביה והכל, הכל, הכל. אז חיסרנו אותה. מה יש להשאיר אותה? שתחלק עוד חרוזים כאלו נגד היהודים. איך ה... עם מי הייתם יותר מיודדים? עם הלטים בתוך הדיוויזיה או עם הרוסים? חייל עם חייל, לא חשוב. לא חשוב. אלה שהיו ברוסיה ועברו את המלחמה, מהם אי אפשר... זאת אומרת, אולי הם היו בפנים בלב, חשבו מה שחשבו, אבל לא הראו שום דבר כזה, כי אם היו מראים משהו, אז היו מקבלים את חלקם. היהודים בתוך הדיוויזיה התכתבו גם עם חוץ לארץ? חס וחלילה. חס וחלילה? שום התכתבות עם חוץ לארץ לא הייתה. ואסור היה להגיד שיש לך קרובים בחוץ לארץ. אתה יודע שבדיוויזיה ליטאית, באו לחבר'ה ואמרו, יש לכם קרובים, תכתבו מכתבים. והייתה התכתבות עם ארץ ישראל. אצלנו לא הייתה שום דבר. אז לך היו קרובים בחוץ לארץ? לא. ואף אחד לא קיבל חבילות ולא... לא, לא, לא. שום חבילות לא קיבלו. יהודי לטביה שהיו באסיה המרכזית. כן. הם כן התכתבו. יכול להיות, אני לא יודע, לא הייתי שם. אתה לא היה לך שום קשר איתם? לא. אני הייתי חודש כמה, הייתי שם ביום טייס עברתי, ומשם ישר לצבא, ויותר לא הכרתי את העורף. אז זה היה הריכוז הכי גדול בעצם בקירוב של יהודי, של לטבים בכלל, או היו עוד ריכוזים? של פליטים או של צבא? של פליטים קודם כל. פליטים הם היו מפוזרים בכל ברית המועצות. אבל היו איזה מקומות ככה... לא, איפה שיותר חם, שם נעשו. מה, זה בדרום, זה... ברור. אבל יצאו בקיץ, לא לקחו שום בגדי חורף. החורף, אז התחילו לחפש מקומות. בין היהודים בדיוויזיה, היו כאלה שאחר כך חיטטו מה היה קודם וזרקו אותם מהדיוויזיה, כמו הלטים. היה מקרה אצלנו של שני בחורים, דווינסקאים דרך אגב, שלא רצו לשרת, לא רצו להילחם. אז הם אמרו, הם התחילו לטעון שהורינו היו עשירים וזה, שישלחו אותם למחנות במקום לחזית. היו שני מקרים כאלו. הוציאו אותם מהחטיבה, שלחו אותם. נתנו לחם, חינם. אחד מת לא מזמן, היה שתלו כל הזמן. סנקי בולמט. אבל בדרך כלל הייתה התלהבות. בין היהודים... הייתה התלהבות. הייתה התלהבות, כמובן, התלהבות ו... בדרך כלל בין יהודי לטביה לא הייתה מסורת צבאית. מסורת צבאית כזאת לא הייתה במיוחד. אבל להילחם ולנקום, כל אחד רצה, ומה שהיה ביכולתו הוא עשה. תגיד, זה שבין יהודי לטביה ביתר היה חזק, וביתר בכל זאת נתן איזה רקע, רקע צבאי קצת, משמעת, האם זה טעם משהו אחר כך בצבא? אני לא חושב. אני לא חושב, כי המשטר בצבא האדום הוא לגמרי הפוך, מה ששייך למשטר, נניח, או לזה, למשמעת בצבא האנגלי. נו, טוב, זה אותו הבסיס, על כל פעמים משמעת, ואיזה נוקשות כזאת. היו ככה, רצו פשוט לנקום, וזה הכל. מי שרצה והשתדל, והוא הגיע למטרה. מי שרצה להתחבות מאחרי הגב, אז זה התחבר כמה שהוא יכול לדעת. היו מקרים של סימולציה, כמו של שני החבר'ה. חוץ משני המקרים האלה אני לא הכרתי. הסתכלו על זה ב... איך הסתכלו על זה היהודים, שאר היהודים? לא רצו להסתכל אפילו עליהם. בזו להם. כמובן. מי רצה להסתכל עליהם? זה גועל נפש. ככה אז ראיתם את זה. כמובן. זה גועלי, זה מה זה. מלא, אף אחד לא רוצה למות, זה ברור. ודאי. כל גיבור, גיבור ברית המועצות, אין אף אחד שרצה למות. כל אחד רוצה להילחם ולחיות, להישאר בחיים.
אבל להסתתר ככה זה גם כן, זה היה לא יפה ולא קיבלו את זה בעין יפה, המקרה הזה. היו גם גירויים יהודים בדיוויזיה? כלומר שקיבלו גירוי סובייטי קרס היהודה? בדיוויזיה הלטית לא קיבלו. יאנס וילהלמס, אחרי שהוא קיבל את התואר גיבור ברית המועצות, לקחו אותו, ועד היום לא יודעים איפה העצמות שלו. הוא היה מרגל גרמני. כן, אין ויאנס וילהלמס, כבר אחרי המלחמה הוא כבר לא היה. בשביל זה לא מזכירים אותו. ברור. בספרים לא מצאתי עליו. לא, אני ראיתי אותו והיסעתי אותו, הוא בא אלינו וזה, הוא היה סנייפר, צלב. אבל אחר כך הוא נעלם מהאופק. היו מקרים שלטים עברו את החזית לגרמנים? כן, היו מקרים בודדים. אבל אחרי שראו מה שעושים עם השבויים, אז יותר כבר לא עברו. השתדלו לא לעבור. יהודים נפלו בשבי? היו מקרים? היו מקרים. איך נודע לכם? מי שהוא בורא חזרה או לוקחים גרמני בשבי, אז הוא מספר. אבל לוקחים כל יום. זה סיפור. כן. ששואלים, אז הם עונים. ומיד המיתו אותם. אני לא נכחתי. לא, מה הגרמני סיפר אז? הגרמני אף פעם לא יגיד לך שהם הרגו שבויים. נכון. זה גם. תגיד, הם ידעו שמשרתים יהודים בצבא, בדיוויזיה הלטבית הגרמנים? כמובן שידעו. הרגשתם את זה בתעמולה שלהם? כמובן. הכרוזים היו זורקים. לא דווקא נגד היהודי לטביה, בכלל נגד יהודים, הלא היה יותר מ3 מיליון יהודים גרו בברית המועצות, והגרמנים ידעו טוב טוב שהיו גם קומיסרים וגם מפקדים ויהודים ופוליטרוקים, ידעו, והם כל הזמן ניהלו תעמולה נגד שהיהודים זורקים אתכם לחזית למות, תעברו לצדנו, סטלין והיהודים. היו גם קרוזים בלטבית? לא. לא פגשתי. או במיקרופונים גם כאילו דיברו אליך? הכל בגרמנית או ברוסית, כן. בלעת את זה לא שמו ל... תמיד הגרמנים היו זורקים נגדנו את הגלובאי דיוויזיה, הייתה להם גם דיוויזיה לטית. הם תמיד היו משתדלים לזרוק מולנו. והיה אפילו פעם ראיתי מקרה שנפגשו שני אחים. מהצד הגרמני לקחנו בשבי, קבוצה. ובצד שלנו היה גם, זה היה על העיניי, ראית את זה. נפגשו שני אחים, אחד בשבע ואחד אחים נגדו. כן, היה מקרה כזה גם. לך היה איזה קשר עם הממשלה הלטבית במוסקבה? או ידעת איפה הם היו בכלל? כן, אני קיבלתי את הדגל בשביל חטיבה 308 בממשלה. אתה נסעת להביא את הדגל? כן, אני נסעת להביא את הדגל. נו, ספר על זה. קודם הממשלה הלטית הייתה בקירוב, כשהגרמנים הגיעו לשערי מוסקבה, אז הם העבירו אותם לקירוב, הם היו באולצה דריליאבסקובו 34. רגע, אולצה? דריליאבסקובו 34, 34. שם ישבה הממשלה הלטית שלנו בגולב, בקירוב. אחר כך כשגרשו את הגרמנים ממוסקבה, אז הם עברו, שכחת את השם הרחוב, בניין של הקונסוליה הלטית הישנה, שם נמצאה הממשלה, ממשלת הגולה של לטביה. משם קיבלתי ב-5 ליולי, קיבלתי... איזה שנה? 44. 44. 5 ליולי, כמדומלי. הייתי במוסקבה, שלחו אותי, לא הייתי לבד, עם קצין אחד, כי אני יצאתי לחזית עם גנרל מיור דמברג. אחר כך אלכסס כבר לא היה אצלנו. כשעשו חטיבה מהגדוד, אז שלחו לנו גם לטה אחד, דמברג. מיין היה דמברג? דמברג היה לטי גנרל מיור, לטי לפי לאומתו, ובצבא האדום היה. בצבא האדום. כן, הוא שירה שנתיים בפרס, הוא עמד. היה מפקד קורפוסה, כמנדיר קורפוסה, בפרס, באיראן. שם עמדו חיילים. אז מצאו אותו בשביל... לטי, כן, אז שלחו אותו שהוא יהיה מפקד. אחר כך, אחרי המלחמה, הוא היה ויינקום, ברילה. איך הלטים קיבלו אותו ובכלל התייחסו אליו כלטי? בבקשה? לדנברג, הלטים. נו? התייחסו אליו כלטי. לא, הוא היה לטי כזה, כמו שאני טורקי. הוא כבר לא ידע מה הלטית שלו שום דבר, הוא ידע 5 מילים לקשור בלטית. אבל דנברג, השם שלו היה לטי. שמו אנשים עם שמות לטיים. סמסון היה צריך עם הדיוויזיה. כן. אותו אני פגשתי עכשיו בספר,
הוא היה גם עבר את החזית לפרטיזנים. יכול להיות, סמסון ו... סמסון, עכשיו אני נזכרתי. הוא היה המדריך שלהם. הוא היה מדריך את הפרטיזנים אצלנו בגדוד... את הבטליון, הרוט העשירית. העשירית, כן. הוא ואמריק. אמריק היה מיניסטר קינמטוגרפי אחר כך, אחרי המלחמה. והם היו אחראים על הפרטיזנים. הדפיסו גם חומר תעמולה מיוחד בשביל הדיוויזיה בלטה? כן, לטוויש סטרניקס. אלון כזה קטן. לטוויש סטרניקס, לטוויש סטרלוק. לא, תגיד את זה לאט שהיא תדע להתיך את זה. לטוויש סטרניקס. מה יסוין? לטוויישו סטרניקס. לטוויישו סטרניקס. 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 לטוישסקי סטרלוק. תודה רבה. אם יודעת רוסית, אז יודעת. רוסית יודעת, כן. תרגם בלבד. לא, אני רוצה... גם... שם גם יהודים כתבו. אין לי מושג. במה היו יהודים הכי הרוב בדיוויזיה? באיזה שירותים, למשל? בפוליטדיאל היו הרבה יהודים? לא היו אצלנו פוליטדיאל. פוליטדיאל זה בדיוויזיה. זה פסמי פה, היה קמיסר ופוליטרוקים היו. אז מי לא היו יהודים? לא. ובאחר ב-308? זה 308 גם, כן, לא היו יהודים בזה. היו יהודים כמנדירי וזוודוב, כמנדירי רוד, כמנדירי בטליונוב, סטרשיני, נצ'ליק חזייסנוב, זווד הדיוויזי, נצ'ליק שטיורט ועדילה, ביל יברי, אבל רוסי. יהודי כבר מבוגר. כן, אינטנדנטה, שלחו אותו מ... אבל מאלה שיצאו מלטליה לא היו קצינים יהודים, אז מאיפה הם... או זהו, לא הייתה מסורת, זה שוב אני חוזר לשאלה הקודמת. בכל זאת... בצבא הלטבי שרתו יהודים. כן, אבל הם אף פעם לא הגיעו, חוץ משניים או שלושה מקרים, אני לא יודע מקרה שיהודי היה קצין, חוץ שהגיע את דרגת סמל אולי, סרז'נט. אז מי שהיה שם סמל היה פה סמל, אבל אחר כך קורס או התסיין בקרבות, אז קיבל דרגה יותר גבוהה והגיע לקצין עד סרן יכול היה להגיע. והיו יהודים שנלחמו נגד הבולשביקים ב-1919. היה לכם גם איזה אגודת פרונטקמפר, אתה לא זוכר את זה. על כל פנים, לא היו קצינים יהודים, כלומר, זה לא היה מפותח. ובשנה האחרונה, כשבאו הסובייטים... הדור הצעיר שנכנס לבתי ספר צבאיים, אז הם יצאו כבר קצינים. זה בית הספר הרגעי. הרגעי, כן. ויש לי פחות נוצ'לישצ'ה. כן. נכון, וזה היווה אחד מהגרעינים אחר כך של ה... כן. חוץ מזה שלחו גם בחורים בזמן הזה ללמוד. היה בית ספר. כן, לאן שלחו את הקצינים שלכם? באיזה מקום? היה איזה בית ספר מיוחד שהיו שולחים את הלטבים? לא, בשביל לטבים מיוחד לא היה. אצלנו בגדוד היה בית ספר לקצינים. בתוך הגדוד היה בית ספר לקצינים. שישה חדשים והוא יוצא סגן משנה. ואם הוא גומר בהצטיינות, אז הוא מקבל ישר סגן. ליטינן. וזהו זה, והוא קצין קרבי. לא היו שולחים מחוץ ל... לא, היו קורסי וויסטרר, אבל זה כבר במשטה במסקוסקו ואין ואוקרוגה. זהו. זה לא הדיוויזיה, מה הדיוויזיה? נכון. אני יודע שביוונוב, למשל, היו שולחים מהדיוויזיה הליטאית. נכון, קורסי וויסטרר. קורסי וויסטרר היו לא רק ביוונוב. בין היהודים היו גם אנשים דתיים, אתה זוכר? כן, היו אצלנו גם יהודים דתיים. עד כמה שהם יכלו, אז הם שמרו לא לאכול, אבל היה חסר, יכלו מה... התפללו? כן. כן, זה אני ראיתי לבד, יהודים, תפילין. תפילין אפילו. כן. מתי שהיה יוצא לו, אז היה... אף אחד לא הפריע לו. אבל בדרך כלל זה לא היה יוצא לו הרבה להתפלל. והלטים היו... מתפללים לפעמים. הלטים? לא, בכלל לא היו מתפללים אף אחד. הם הרי מלטגליה הם קתולים, לא? כן, הם קתולים ולותרנים, אבל בברית המועצות הרליגיה סגורה, אסורה. אסורה, לא, מה זה אסורה? אני יודע שהפולנים למשל, הצבא של אנדרס, היה להם אפילו כמרים צבאיים. אנדרס, הם רק התגייסו ברוסיה, אבל האנגלים תכף הוציאו אותם משם. הם עשו על הסדר שלהם, ובצבא הרוסי אין תפילות ואין כומרים ואין... כן, בואו נעשי ודאי שלא. אבל מי שרצה, הוא יכול היה לא לאכול חזיר, אבל אף על פי שלא נתנו אותו.
תושונקה ככה. תושונקה היה, זה תושונקה אכלו כולם, מי שהיה רעיב. תושונקה זה היה מאמריקה. כן, זה קרה בסוף. כן, שנה את תושונקה. מישהו מהיהודי לטביה הצליח להיכנס לצבא אנדרס? אני לא יודע. מיהודי לטביה, מישהו הצליח להגיע לארץ ישראל דרך פרס אז? היו ניסיונות. אני יודע מניסיון אחד שהוא קיבל 25 שנות מאסר. ולא מזמן, נודע לי, זאת אומרת, נודע לי שהוא קיבל 25 שנות מאסר, והוא נשאר בחיים. זה חבר שלי אחד, מכיר, זאת אומרת, מבין לי. כל הזמן חשבתי שהוא נהרג. כי סיפרו לי שהוא ניסה לעבור לדרך השחבת, שמה לזה, ותפסו אותו, וכל הזמן דיברו, סיפרו על זה. אבל לא ידעתי בדיוק מה... חליס, אולי זה יכול להגיע? לא צריך. אז היה מקרה, והוא נשאר בחיים. כן. הנה עכשיו הייתה לפני שנה מכירה שלנו בריגה, והיא פגשה אותו. או סיפרו לה עליה שהוא היה, כתבו לי גם במכתבים, הכי כתב לי שהוא... אתה רואה לפעמים ספרות, לטית על הדיוויזיה הלטבית, או על הקורפוס הלטבי. עיתונים, אתה רואה לפעמים. אני רוצה לדעת אם הם מזכירים בכלל שהיו יהודים. אני לא חושב שהם מזכירים היום, כמו שהם לא מזכירים בכלל על יהודים כקבוצה מיוחדת. חיילים וחיילים. אבל שמות הם כן מזכירים. שם משפחה, אם שם משפחה של אברמוביץ', אז כותבים אברמוביץ', אם שם משפחה איוונוב, אז כותבים איוונוב. אבל לא אומרים שזה רוסי וזה יהודי. גם היום זה ככה. וגם אז זה היה. היו, הלטגלים היו יותר נאמנים לסובייטים מאשר הקולנדים. כולם היו באותה נאמנות, לא הייתה ברירה אחרת. מי שגויס לצבא, או שהוא משרת כמו שצריך, או שהוא... מורידים אותו מהשורות, מוצאים אותו מהשורות. אתה קודם, אמרת לי שהיו, הוציאו כמה אנשים מהדיוויזיה. לא רק בשביל יהודים, לא הסמרז הזה, אלא אלה שהגיעו מהצבא הלטבי לרוסיה, אז לא את כולם קיבלו? קיבלו את כולם, ההפך. הוציאו חיילים או קצינים ששירתו ביחידות רוסיות, אבל הם היו לטים, אז העבירו אותם אלינו. העבירו פעם קבוצה שלמה של מלאכים, וכמעט הייתה מלחמה ביניהם, שהם לא רצו לפשוט את הבגדים, את מדי חיל הים. כן. או להוריד את השערות, לא רצו. והיו אצלנו טייסים. טייסים היו של הצבא, בצבא הרוסי היו לטים טייסים, והיה גם, דרך אגב, היה גם לטים, כמה לטים היו, מהטייסים, קצינים, מהצבא הלטי. כן, אז ככה עשו אסקדרילה. הייתה אסקדרילה. על יד הקורפוס. כן. הייתה אסקדרילה לטי. לא, היא הייתה בחיל... בחיל אוויר, אבל מלטים במיוחד. לטיש אסקדרילה. אבל את כולם היו שולחים חזרה לחטיבה הלטית. הכניסו הרבה חינוך בהם, בלטים, בתוך הדיוויזיה. החינוך היה אותו החינוך, מה שמגיע לכל חייל שבא לצבא האדום. לא היה חינוך מיוחד. הם לא ראו בזה שזה יהיה איזה חיל קדרים אחר כך בשביל השלטון שלהם כשיעזרו ללטביה? על זה, זה גייסו אנשים במיוחד. מתי התחילו לגייס? מתי התחילו לגייס? כבר התחילו לגייס אולי ב-42-43. כן, ובמיוחד פצועים שחזרו מהחזית ולא היו מוכשרים לצבא, אז כבר היו המיניסטריונים, המשרדים היו כבר מגייסים אנשים בשבילהם. בצורה כזאת גם בן דודי נכנס ל-NKVD לעבור. ב-43 כבר גייסו אותו ל-NKVD. מתוך הדיוויזיה הוציא אותו? לא. הוא בא מבית החולים אחרי פציעה. נו טוב, אז... אבל גם הוא קודם היה בדיוויזיה. כן, הוא היה בדיוויזיה הלטית והוא נפצע, והוא היה צולע על רגל, ולא היה קשר לשירות צבאי, אז... נגייסו אותו ל-NKVD, והם הלכו אחרי הצבא ישר, היו אותו מארגנים את השלטון, הוא היה בצסיס, כבר עבד בבית סוהר בצסיס, בתור נאצ'פין. נאצ'פין, גזבר. כן, נשאר לי פיננסות. כן. בדרך כלל... אתם ידעתם מה תפקיד הדיוויזיה, שזה יהיה לשחרר את לטביה אמרו, או שזה... לא, זה לא היה תפקיד מיוחד. היה תפקיד כמו כל חייל. לשחרר את המולדת ולהשמיד את האויב, זה הכל.
אבל הכניס אותנו ללטביה, ולגרמניה לא לקחו אותנו. אנחנו כבר היינו כל הזמן בלטביה. כן, היה לכם מספיק עבודה בלטביה. כן, אנחנו ישבנו עד 9 למאי. היו 30 וכמה דיוויזיות במעצור של הגרמנים, והחזקנו אותנו. על יד לבאללה. כן, אבל תפקיד הדיוויזיות, ליטאית, הלטית והלטבית, והאסטונית, היה גם תפקיד פוליטי, אתם הרגשתם את זה? כמובן, כמובן. לא שלחו אותנו לגרמניה, או לפולניה, או לרומניה. היינו בחזית של בלרוסקי, פריבלטיסקי פרונט, כדי שלהיכנס ללטביה. אבל לריגה לא נכנסתם. איך זה לא כבשנו את ריגה? ב-14 לאוקטובר כבשנו, ב-13 לאוקטובר כבשנו את ריגה. זה אתם כבשתם? אנחנו היינו חלק מהצבא. אנחנו נכנסנו מצד אחד, ויחידות חטיבות אחרות נכנסו. לא חטיבה אחת כובשת עיר כזאת. כן, אבל אתם ממש השתתפים בכיבוש? כן, בקרבות. או שידימו אתכם איזה... לא. אנחנו נכנסנו בצד השני. אנחנו שחררנו את בלדונה, שם כמעט קיבלת את המוות. בלדונה זה 30 קילומטר מריגה, הלכנו מהצד השני של הדאוגבה, של הדבינה. ונכנסנו עם קרבות לריגה. קרוספלס שחררנו. בקרוספלס כמעט נפלתי בשבי. עם גנרל דמבר. אתה היסעת אותו? כן, היסעת אותו. קרוספיל זה עיר איזה 140 קילומטר מריגה. העיירה כזאת, אז הודיעו מהחזית הקדמית, הודיעו שכבשנו את קרוספיל. נסעתי איתו עם שני אוטומטים שומרי ראש, נכנסנו למרכז העיר, בלילה, לפנות בוקר, שומר עוד גרמני הולך עם הרובה הזה. דוגדה. כן. זה טוב. היו לנו קרבות חזקות על יד אייביקסטה, לי ואני. לדגדה נכנסנו כבר, דגדה בערה כולה. באיזה מקום מצאתם יהודים? יהודים שרידים. בזמן המלחמה לא פגשתי, חוץ אחרי שחזרתי מהחזית עם ניצחון לריגה, זה היה ב-18 ליוני 1945. חזרנו מקולנד. עם הפרד הגדול. עם הפרד הגדול, אז פגשתי במקרה חברה שלי, היחידה שהייתה שם, בקהל של אלפים גויים. מדווינסק? מדווינסק הייתי ב-44, ביום השני אחרי השחרור. היינו בשורה השנייה, בהפטרוי השלום. כן. אז כששחררו את דווינסק היום, אנחנו עמדנו 28 קילומטר מדווינסק. אז נסעתי, ביקשתי רשות. מצאתי חורבות על חורבות, שום דבר, אף אחד לא ראיתי יהודי או משהו כזה. באתי לבית שלי, הסתכלתי משהו שם יש, שום דבר לא נשאר, חרוב הכל, הסתובבתי לצאת חזרה. אבל כך חזרתי כעבור שנה, זה היה ב-44, באוגוסט. כעבור שנה חזרתי כבר עם ניצחון, עמדנו בדוויז במבצר, קרפסטי. אז הייתי נגד הפרטיזנים הניסיונים? כן, יצאנו גם נגד הפרטיזנים, הבנדיטים האלו. איך קראו להם? אלה הם שם מיוחד? לסרצים. אבל זה היו גם לטים, לא? היו גם לטים וגם גרמנים וגם רוסים, כל מיני... לא קראו להם פרטיזנים ירוקים? לא, בנדיטים. בנדיטים. תגיד, אנשי הפאשיסטים הלטבים, איך קראו להם? אייסרגס. אייסרגים. מהם היו בדיוויזיה הלטבית? חס וחלילה. כלומר, שלקחו אותם בכוח או זה? לא. הם ברחו עם הגרמנים ולגרמנים וליערות. הם לא השתתפו בקרבות איתנו, הם היו נגדנו. זה כמו אצלכם בליטא שאולי... שאולי, כן, זהו. אבל כמה שאולי כן הסתננו לדיוויזיה הליטאית, כלומר, גייסו אותם... אולי היה איזשהו מסתנן, אני יכול לדעת. ואז הוציאו אותם, חיפשו אחרי מה הדיוויזיה... אני דברים כאלה לא יכול לדעת, אם היו מקרים בודדים שתפסו את מישהו, עשו האוקר, הסמרש, תפס מישהו שהוא מרגל או משהו כזה, אז מניין לי לדעת את זה. אגב, יהודים היו אצלכם בסמרש? לא. בכלל, בשנה הזאת הסובייטית, 1940-41, יהודים הרי נכנסו למנגנון הסובייטי. כן. אז ב-NKVD בסמרש לא נכנסו. אצלנו בגדוד לא היו. אולי במקומות אחרים, או מה שעשו דברים אחרים, אני לא יודע. אצלנו בגדוד, בסמרש, לא עבדו יהודים, אני יודע. אחר כך מאנשי הגדוד שלכם, כשחזרתם ב-45, הכניסו למיליציה או ל-NKVD במקומות כאלה? ב-40 היו הרבה יהודים.
מהרבה כשבאו הרוסים. ב-45 כבר לא היה מי שיכנס. כבר לא היה מי שיכנס. תראה, אף אחד לא הלך לעבוד במשטרה ב-45. או ב-46, אחרי השחרור. הבן דוד שלי עבד, כמו יודע, אמרתי לך. אז נרקום, לא נרקום פין, נאצ'פין. לא, הוא היה נאצ'פין, אחר כך הוא היה בליגה, הוא היה נאצ'ניק צ'ורם לו, סטארש אינספקטר צ'ורם לו בדירה, הם בדירה טוויסקוס. טוב, עד עכשיו ב-53 גרשו אותו. לא קרוצה. גרשו אותו, הגיע לדרגת סגן, ופיתרו אותי עם כל היהודים. תראה, בלטביה היו 90 עד 100 אלף יהודים. כן. כמה, לפי דעתך, הצליחו להגיע לברית המועצות. יש לך איזה מחשבה על זה? איזה מושג. זה אולי איזה... 25,000, אני חושב. 25,000. כמה היו הרכב בלטביה יהודים? אולי לפי זה אפשר לעשות חשבון? שחזרו? ב-46. בליגה ישנם 20,000 יהודים. בדוויסקה היו זה 3,000 יהודים. בירז'צה זה כמה אלפים יהודים? אולי 30,000. טוב, אבל זה גם יהודים סובייטים, כן, ככה שזה קשה. קשה לעשות חשבון. בערך אולי 20,000, אני לא יודע. לא חושב אפילו ש20,000 חשוב. אפשר להגיד שהיו איזה 5,000 בשתי הדיוויזיות? בשתי הדיוויזיות? יהודים. אני חושב שזה יותר. אני חושב שיותר. כי קודם אמרת לי... 10%, כן. אבל אנשים מתחלפים. כמה נהרגו? כמה באו חדשים? אבל זה מחזור, כמו שהון נוזל, ככה גם בני אדם, כוח אדם היה נוזל. באים ויוצאים ושוב פעם באים והולכים ולא חוזרים. אתה חושב שיותר מ-5,000 יהודים? כן. באיזשהו מקום בלטביה יש שמות של האנשים שנפלו בדיוויזיות? אני לא חושב. למשל, הייתי כותב שם, יש לך היסטוריון, אגב, סובייטי, יהודי, לטבי, בלייב, או שכחתי את השם, איך קוראים לו, יושב בריגה. אם יש איזה ספר שהוא הייתי יכול לקבל את זה. אין לי מושג, אני הייתי עד 59. אני יצאתי ב-59 ב-13 בינואר מהבית. אבל לא כתבו, ולא דיברו, ולא סיפרו. חייל משוחרר, חייל משוחרר, נכה מלחמה, נכה מלחמה. הוא מקבל מה שמגיע לו, וזה הכל. לא היו זכויות מיוחדות? למי? לחיילים משוחררים. כן, היו זכויות מיוחדות אחרי המלחמה, מי שהשתחרר, אז הוא היה הראשון בתור לקבל דירה. או חדר, לא דירה, חדר. היו זכויות כמו של כל חייל משוחרר. לא יוצא מהכלל דווקא מפני שהוא יהודי או מפני שהוא לטי. לא היה הבדל בין יהודי, רוסי או לטי. חייל משוחרר מגיע לך זה, קבל את זה, מגיע לך תור ראשון כלפי אחרים לעבודה, קבל עבודה לדירה, לדירה. זה הכל. הם בכלל, בברית המועצות לא מחלקים לפי קבוצות לאומיות. אני מבין, בפרט אני בוודאי שלא, אבל זה היה לטביה. היום לטביה היא חלק מברית המועצות, אין שום הבדל. אבל הביצוע של ההוצאה לפועל של כל החוקים האלה הוא נתון בידי דרג פקידים לטביים. אבל הפקודות באות מלמעלה, מהממשלה הלטית שהיא בפיקודה של ממשלת מוסקבה. הם לא עושים על דעת עצמם שום דבר. הם לא עושים שום דבר על דעת עצמם. זה אותו קירכנשטיין עוד מחזיק מעמד? לא, הוא כבר איננו. הוא כבר איננו עכשיו. מתי הוא... השד יודע אותו. הוא עזב. וקלנברזינס? קלנברזינס. כן. הוא ממשיך? בזמני הוא המשיך, הוא היה פרו סקרטר ציקה לטבי. היום כמדומה שהוא פרסדה לצוות המיניסטרו, כי לאציס מת. לאציס מת, ויליס, כן, ויליס לאציס הוא מת. זה, ישנם היהודים עכשיו שבאים, באו לפני שבועיים מריגה, אז הם יודעים יותר לדעת. אבו גם אליה. אני כבר 8 שנים מהבית, אני לא יודע מה שאני עושה שם. מהבית. מהבית, כן. בשעבר, כן. נחמד לראות באמת, הבת כבר בצבא וזה. כן, הבת בצבא, בן עוד מעט הלב בפברואר. תגיד לי עוד דבר, על יהודי אסטוניה, מה אתה יודע? על יהודי אסטוניה אני כמעט לא יודע כלום, כי אני יודע שמעט מאוד יהודים בכלל היו באסטוניה לפני, עד 5,000, ואני חושב שרובם נשארו שם, ככה אני חושב. ולא שמעת, הייתה דיוויזיה אסטית, שהיא באה לעזרתנו ב-44, ב-45 בפברואר. בקולנד. בקולנד, כן, ועשו ממנו צוויבלוקלופס יפה. וזה היה כוח טרי, אלה שגייסו אותם אחרי השחרור. גייסו אותם בקס,
שלושה ימים, שלושה לילות הלכה החתימה הזאת. והם שם נפלו כמו זבובים. אבל היהודים, יהודי אסטוניה, אני לא יודע. אתה מכיר פה יהודי אסטוניה? לא. בארגון יוצא לטביה, זה ארגון יוצא לטביה ואסטוניה. שאלתי, יש לי זה כתובת אחת, שאתה אמרת מי? אני לא מכיר את יהודי אסטוניה. טוב, אני חושב שבזה אנחנו סיימנו. בבקשה, אם מעניין אותך משהו, אני יכול, מוכן... אני חושב ששאלתי, אולי יש לך לספר איזה אפיזודה או משהו? חבר'ה רצו נקמה, זה העיקר. יהודים אלה ששירתו כל אחד, כמובן שאף אחד לא רצה למות. וכמו שהוא לא רצה למות, גם ככה הוא לא רצה ליפול בשבי. וחבר'ה לחמו בגבורה. יהודי לטביה באמת לחמו בגבורה בכל מקום ובכל תפקיד מה שלא נתנו להם. האמון ליהודים היה גדול. היה אמון. כמובן, כי ידעו. כל המפקדים ידעו בהחלט שאם ילך בסיור יהודי, הוא לא ילך להימסר בשבי. הוא יחזור חזרה. ימלא את תפקידו, לא, אבל הוא לא יחזור. היה אמון מלא ליהודים. איזו שאלה? היהודים הרגישו את זה? כמובן. כלומר, זה נתן להם גם איזה ביטחון. ביטחון, כמובן. אז אם אתה משווה יהודי לטי בדיוויזיה הלטבית הסובייטית, עם יהודי לטי בצבא הלטי של אולמניס, יש הבדל בהרגשה? כמובן שיש הבדל. שם צריכים היו לשרת את המלך, מלך זר. זה אותו ההרגשה כמו שהיום ביתי או בני משרת פה בצהר ואני צריך הייתי לשרת לאולמניס. שהוא היה פשיסט ואנטישמי, נניח. אז כמובן שהרגשה אחרת. היום אם אני הולך למילואים, אז אני הולך בלב כמובן. זה טוב. יש זמן או אין זמן, רוצה לא רוצה, אבל הולכים. אם הולכים, אז מה זאת אומרת? אם מחר יקרה משהו, אז מה? אני אברח. לא, אז כלומר שם הרגשתם טוב בדיוויזיה. כן, הרגשנו שוויון מלא. שוויון מלא ואימון, הרגשנו אימון. ומי ששירת בנאמנות זה קיבל את שכרו, זה קיבל את שכרו. איך הסתכלו לכם באמת העלתים? העלתים שהם איתכם? לא שום דבר, איך הם הסתכלו? הם היו רגילים שיהודים הם לא חיילים ולא זה? טוב, שם הם קיבלו לדעת או ראו שהם לוחמים הרבה יותר טובים מהעלתים. כי העלתים בסופו של דבר לא רצו ללחם נגד אחיהם שהיו בדיוויזיה העלתית מהצד הגרמני. כן, סיפרת לי כל מה... כן, היה מקרה, סיפרתי לך על המקרה ששני אחים באחד לקחו אותו בשם, קבוצה שלמה לקחו. הם נפגשו שני אחים. כן, כמה יהודים הוציאו סך הכל למחנות הגירוש? יש לך איזה מחשבה גם כן? אתה אומר, מלווינסק הוציאו 3,000. בערך כן. אז מריגה הוציאו כנראה יותר. יכול להיות. מריגה אין לי מושג. אבל מלווינסק, כי בדודי הוציאו, והלכתי לקרנות 3 ימים, הם עמדו שם והבאתי לאוכל ובגדים וזה. מהם מישהו הגיע לצבא? האנשים האלה? לצבא משנה? מהמגורשים. היו מקרים בודדים ששחררו אותם כחפים מפשע. קלמרס מפשע ורהביליטציה מלאה ולצבא. היו מקרים בודדים. שאתה כך פגשת אותם? כן, בצבא, כן. דרך אגב, איך אני נודע לי הכתובת של דודי? דרך יהודי אחד, שהיה איתו יחד. דודי היה בקירובסקי אובלס, ויאצקי לגרה NKVD. כן, שמעת את זה. ויאצקי לגרה NKVD. אז גם בקירובסקי אובלס, כלומר זה לא רחוק מה... זה בצד אחד וזה בצד שני, זה 1,000 קילומטר, 2,000 קילומטר. אובלס גדול. כן. ויאצקי, קירובסקי אובלס, ויאצקי לגרה. ויאצקי לגרה NKVD. משם באו בודדים, אחד, שניים, שלושה. אחד במקרה סיפר לי, שהוא היה יחד עם דודי ונתן לי את הכתובת והתחלתי להתכתב איתו. מהדיוויזיה? מהדיוויזיה למחנה. בבקשה? לא פחדת? לא. הוא הרי וגנר רודה? זה אצלך, אבל לא אצלי. גם אצלי. הוא אצלהם, אבל לא אצלי. אני יודע שהוא לא היה וגנר רודה. לא, אז אצלם זה, אז לא פחדת לי. אני לא ידעתי על איזו עבירות שפטו אותו, לא שפטו בכלל. והם היו כותבים לך הפולוויה פוצ'טה בחזרה? כן. כן, הייתי, לא פה לוואי פושט, אצלם היה זה אחרת. אצלך הייתה פה לוואי פושט? אצלי הייתה פה לוואי פושט. אז אם היו כותבים לך... פה לוואי פושט, כן. ושום דבר? לא, לא, שום דבר. הייתי מקבל ממנו, קיבלתי כמה מכתבים, ונודע לי כמי שמתו, הרבה חבר'ה מתו שם, מרעב. כן, כן, זה, קראתי עכשיו את המאמר בספר יהדות לטביה. ואני הולך לראיין גם את ואהבתי, הוא גם יספר לי. הוא עכשיו בא לא מזמן. הוא אסיר ציון. נדברתי איתו, כן. כן, הוא אסיר ציון.
הוא יספר לך על מחנות ריכוז יותר מאשר על הצבא. כן? הוא לא היה בצבא. אני גם רוצה לדעת את זה. טוב, אני חושב שזה הכל. אתה תקבל את זה בכתב. אחר כך כמו שאתה מקבל, קיבלת את זה. אם אתה מעוניין בתמונות האלה מהצבא, בבקשה, אני מוכן לתת לך. התמונות? תצלם אותן ותחזיר אותן. התמונות אני לעת אתה לא אקח. לא אקח. אבל אני... פה הדברים האלה נרשמים שיש לך תמונות, כלומר אם יהיה צורך. בסדר, בבקשה. אנחנו נפנה אליך להשאיר את זה, כן. מה שכן הייתי, אולי את זה אני יכול להעתיק את זה גם כן. כן, בבקשה, אתה יכול לקחת את זה אם אתה רוצה. ואתה תקבל את זה ביחד עם ה... ותשלח לי חזרה. כן. בסדר. כן. טוב, תודה רבה למר... בבקשה, דוב זכודין. ותודה רבה גם למתיקה, שמתיקה את זה.